שכונת בקשי בעזה לפנות בוקר. המידע המודיעיני מדבר על מבוקש שמסתתר בבית הזה. לוחמי יחידת המסתערבים של משמר הגבול בעזה בדרך לבצע את המעצר. המטרה לשלוף את המחבל ממיטתו מבלי שבני המשפחה יספיקו להתנגד. עוד לפני שתושבי השכונה מבינים מה קרה, הכוח כבר נמצא עם המבוקש במקום בטוח. شو شغلك مين؟ أنا بعرف إيش إذا عندنا هذا إيش اسمه زي الشغل يعني مين بيجيب لك مصاري ولا بيجيب لك من حماس من إيش؟ أبوي بدي مصاري كل ما أبوه إيش كتان؟ וזו היחידה שאחראית למעצר הנקי הזה ולעוד מאות פעולות דומות ברצועת עזה. יחידת המסתערבים של משמר הגבול בעזה שמצטלמת כאן לראשונה. הוא יכול מכאן לתקור ככה בכלל. אימון כזה הוא דבר נדיר כי פשוט אין זמן. היחידה הזאת נמצאת רוב הזמן בלחימה. רובם כאן אנשי קבע, חלקם כבר הורים לילדים, מה שמביא לקור רוח ושיקול דעת ברגעי הלחץ הרבים. זה בדיוק האופי של היחידה. אני כאבא לילדה נקרא שאני רואה ילד בוכה. אני לא מכיר מקרה אחד שירינו בחף מפשע, ואני חושב שאנחנו ברמת מוסר הלחימה מאוד מוסריים. אם יש סיכוי גבוה לפגוע בחפים מפשע, אז יד רועדת. אבל יש את השיקול שלי על סמך המוסר שלי, ההיגיון שלי, על סמך הניסיון שלי. באימון היום מנסים הלוחמים לדמות את המציאות. ברחוב פלסטיני הומי אדם הם מנסים לפגוע רק במחבלים שמסתתרים בין האזרחים. לפעמים קשה מאוד להבדיל בין השניים. ראינו ילדים שמניחים מטענים, ילדים שיורים לכיוון הכוחות, מבוקשים שיורים בין ילדים ואזרחים. אנחנו אחת לשבוע נתקלים באש בדרך כלל, כאשר ברוב המקרים אנחנו יודעים איך לפעול. זה מה שמצאו לוחמי היחידה בשיירה האזרחית תמימה למראה, תת מקלע מסוג קלצ'ניקוב, רימון יד, אפוד קרב וציוד צלילה שהיו בדרך לפעילי הטרור בעזה. בזכות הריגת יותר מ-50 מחבלים, חשיפת 13 מנהרות להברחת נשק ולכידת עשרות מבוקשים, העניק השבוע אלוף פיקוד הדרום ליחידת המסתערבים של משמר הגבול בעזה ציון לשבח. אבל קצב האירועים לוחץ ובעוד זמן קצר התבקשו הלוחמים לשוב לשטח כדי להמשיך ולקחת חלק במלחמה בארגוני הטרור. אין כוונות! לא לוותר על כוונות!